שמשיח יבוא, משיח איש מפתח ידו בכל, יהיה הכל בו, עצבים וירוחם ומצמץ בשפתיו, יהודה מסתכל בשעון ומבלבל בעיניו, משחק בצפון, עציאלי, בארץ, אחר הצהריים ובחוץ העולם מתפוצץ, מוחץ ספסל עולה לנו קפה שיח לא בא שיח גם לא מטלפן יש לי חמישה אנשים טובים הדלת תפתחת בירדנה כולם יודעים גם לא מטלפן פעמון הניסה מנסר את נפשת המסכן מיץ את ירוחם לדלת חותך בעשן ארציאלי הבן מסתכל תלפים מהצד ובפתח מתגלה שוטר עם הכובע ביד והוא אומר מה שבטח קרה לא שולחים משטרה, אומר שוטר הייתה תאונה ולכן משיח לא בא, לא משיח גם לא מטלפן תאונה למי שואל ארציאלי הבן תאונה השוטר המסכן, הבוקר נפלט, אנשים יוצאים מהגג, גם משיח קפץ והודיעו שהוא נהרג, הכל אבוד, בוחן עזרא, טען הקבלן, משיח בשמיים ואנחנו בלי הכסף כאן, וילדנה יפה, מבלבלת, זה לא ייתכן. לא בא משיח גם לא מטלפן סדר מחזקו כותרות בעיתון שר האוצר נתן לבנקאיות כי הציבור מבוטח ולכן הציבור משלם מה שבא בקלות באותה הקלות ייעלם האזרח הקטן נאלץ לשלם בגדול ואותי מעניינת יותר הכי בעולם יותר מהכל הולך למילואים וסופר את הכסף שאין משיח לא בא משיח גם לא מתקלפן גם לא אבל הוא לא הקשיב, כאילו. בבקשה, כן. איזה חמודה. בטח, בואי תשאיר. דניה.